Ah, clic là. Ok. קדימה, תושיב אותו. תושיב אותו, שם אחורה. תוציא ידיים החוצה. תודה. את הידיים תצעק, אני ציפור! אני לא עוזב עד שאתה לא אומר אני ציפור! אתה ציפור! זה עושה לי טובה שאתה ציפור, אה? איזה כיף, אה?
שפל. שפל, יאללה, סתם. ו... עדיין. אפשר לנחות לה על הגג. כן, אני עכשיו מוכר את זה, את הסכנות של